רציתי לשתף אתכם בשאיפות ובחלומות שלי של המדינה שלנו שגדלה. השאיפות שלי שישראל תגדל, תהיה גדולה יותר, שהאוכלוסייה פה תשתלב בינתיים בין השכבות, בין הפערים הגדולים שיש בחברה הישראלית. אני אשמח מאוד שיותר חברות ישקיעו בארץ ויעשו פרויקטים גדולים יותר. שאיפה לשלום, שאיפה למדיניות טובה יותר בתחום של ביטחון. הייתי שמח יותר שאנשים מכל העולם יבואו, ויהודים מארצות הברית ומאנגליה, שיהיה אכפת להם מהארץ, שיבואו ויגידו את זה, שיתרמו בפועל, שייצרו פרויקטים ויקדמו את החברה שלנו, את הכלכלה. נגדיל הכניסה, לא איפה שקל. וינסו ליצור את השילוב ואת ההפריה בתחומים.